שלום חברים ולקוחות יקרים. היום נדבר על האמן בני אפרת. בני אפרת נולד בשנת 1936, עלה לארץ בשנת 1947, למד בשנים 1959 עד 1961 במכון אבני אצל האמן יחזקאל שטרייכמן. אפרת הוא מהאמנים הישראלים הראשונים שפעלו בתחום האמנות המושגית, תוך כדי ששהה בלונדון בלימודים בבית הספר לאמנות סנט מרטין בסוף שנות ה-60. היצירות והרעיונות שלו השפיעו על לא מעט אמנים ישראלים חשובים כמו ישוע נוישטיין, מיכאל גיטלינג, בוקי שוורץ ואחרים. עבודותיו היו מבוססות על אחדותם המוחלטת של התוכן והצורה. הוא אמר, קונקרטי הוא לימוד העובדות כפי שאין, ושימוש בתכונות של העובדות הללו בצורה מסוימת בגלל מה שאין. מעניין, קונקרטי הוא לימוד העובדות כפי שאין, ושימוש בתכונות של העובדות הללו באופן מסוים בגלל מה שאין. באמצע שנות ה-70 הוא התחיל ליצור מיצגים בליווי סרט, כאשר הוא מצייר על גבי תמונות הסרט שהיו מוקמות על לוח. בשנת 1976 עבר לניו יורק ושם הציג במוזיאון הוויטני בתערוכת יחיד של סרטים ומיצבי וידאו. בתחילת שנות ה-80 עבר לפריז, שם התחיל ליצור עם תודעה אידיאולוגית אקולוגית, עבר לאמסטרדם, אנטוורפן, וברוב השנים מאז הוא מתגורר בישראל. פגישתו של בני אפרת עם המדענים קארל סאגן ופיליפ מוריסון ב-1977, כאשר הציג בפרויקט שנקרא גשר פוטוני בגלריית MIT בקמברידג', הובילה לכך שבמשך הזמן הוא הפך להתעסקות עמוקה יותר עם בעיות אקולוגיות. כלומר, הוא לקח את היצירה, התייחס לבעיות אקולוגיות וחיבר בין שתיהן. ביצירותיו נמסרה האמירה המיוחסת לאמנות המינימליזם, פחות זה יותר, או פחות זה יותר, אבל לא מספיק, כפי שאמר ג'ואל שפירו. העבודותיו המוקדמות של אפרת פעלו כמו שדה אימונים לעבודות שיצר החל משנת 1982 ועד היום. בני ניתק את עבודותיו בכל מקום ספציפי, והתייחס אליהם בתרבות העכשווית, תוך שהוא נודד אל העתיד. הוא מעניק מין איכות מיסיונרית מוסרית ונבואה לעבודתו, כאמור מבלי להתייחס לשנים ממש. יצירה בולטת שלו היא החדר האדום, ריח ראשוני של סתיו 2054, זה שם היצירה. היצירה הזו מורכבת מחדר ריק צבוע באדום, סוגריים, תקרה, קירות והרצפה. החדר מפיץ כאילו ריח של דשא קצוץ טרי. הדשא משלים את עולם החיים, סוגריים, וככל הנראה מריח ירוק. החדר יוצר עימות בין שני צבעים דומיננטיים, אדום וירוק. אפרת מעניק לשני הצבעים המשלימים מין מוטציה חדשה, כשהצבע הירוק שקוע בחוש הריח, בעוד הצבע האדום נספק דרך חוש הראייה. אפרת קיים תערוכות רבות וחשובות בארץ ובעולם, זכה בפרסים חשובים ב-1966, פרס מטעם קרן התרבות אמריקה ישראל, ב-1969 ביאנאלה השישית של פריז לצעירים צעירים, בשנת 1974 פרס סנדברג לאמנות ישראלית מטעם מוזיאון ירושלים, ובשנת 1992 פרס קרן התרבות אמריקה ישראל. היצירות שלו נמצאות באוספים ובמוזיאונים רבים וחשובים בארץ ובעולם. אני מקווה שנהנתם קצת מהטקסט, אני מקווה שתהנו מלראות את היצירות שלו, והכי הרבה אני מאחל לכם שיהיה לכם בריאות טובה ואריכות ימים.